רבותיי, אתם ברוך השם בני ברק, תצאו לרחובה של עיר, לא הרבה קילומטרים מפה, קילומטר וחצי, תצאו לרמת גן. יש בתי כנסת שבשבת יש בקושי 12 אנשים. מגיע יום כיפור, אין מקום להכניס כיסא. התפללתי בית הכנסת, יש בו 500 מקומות ישיבה. ביום כיפור מוסיפים עוד 500 כיסאות של כתר. בין המעברים, ליד החלונות, על השכון, בעזרת נשים, בעזרת גברים, במה. ברוך השם, כל נדרי, אין מקום, אתה רואה מה? העולם לא נורמלי, הכל מלא. שח, ישמו סב, בדרך כלל להזכרת נשמות, יש גם כן איזה 600-700. תפילת נעילה, עד הסוף, מה ישראל? נגמר התפילה, הגבאי נותן מכה. כל נדרי שנה הבאה, 5:15. מה אתה מודיע כל נדרי? אומר, 900 מתוך אלה שפה, עד כל נדרי הבא לא נראה אותם. אז שידעו מתי זה כל נדרי שנה הבא. אתה שואל את עצמך רגע אחד, איפה אתה כל השנה? אתה מאמין? אתה מאמין שיש יום כיפור? אתה מאמין שיש בורא? למה אתה לא בפרשת החרמות? למה אתה מגיע רק ביום כיפור? מה התשובה? רבקה אמנו קיבלה את יום כיפור בדרך הזאת גם לאותם יהודים שבאים ביום כיפור. ישנם יהודים שכל הקשר שלהם לקדוש ברוך הוא מתחבר ביום כיפור. אומרת רבקה, אני רוצה להוציא יום כיפור גם עבור אותם אנשים שנראים כאינסוף והפנימיות שלהם מיעקב. כי היהודי הוא בפנים הוא יעקב, גם אם חיצונית הוא אינסוף. אמרתי את זה כבר יותר מפעם אחת פה, אבל רק כדי לסבר את האוזן. שמעתי פעם מרבי יעקב גלינסקי, שיהיה בריא. היה לו שכן, חילוני. חילוני, מה שנקרא במלוא התוקף, התנגד לכל קיום מצווה. רב גלינסקי אומר, התחננתי לפניו. תניח תפילין. שלא תהיה קרקף כדי לא מנח תפילין. תעשה טובה! זה בדיוק דקה ביום. דקה! צחצח שיניים, דקה. מתגלח דקה, תפילין דקה. תשאיר את השקית פתוחה, אל תקשור כי זה לוקח זמן. תשאיר את קופסת נעליים, שים על היד, תגיד ברוך אתה השם, רק רצועה אחת. כי שבע לוקח עוד 20 שניות. רק רצועה אחת. שים על הראש, תגיד שמע ישראל השם יש גם אחד, תוריד צי בתוך. זה הכל. אמר לו, כבוד הרב, גם אם זה בארון זה גם טוב. זה בסדר, הנחתי בבר מצווה, עד זה בסדר. בארון זה עומד, זה בסדר גם. אז אדון שלמה בחייך, יום אחד אתה תגמור, צריך לבוא לשמיים, צריך להדיח, מה קרה? לא! אומר הרב גלינסקי, כל פעם שהייתי אומר, אומר לו, שלמה תעשה טובה, דוד, תעשה טובה, תניח, אין לי מלדבר. יום אחד אני חוזר מהבית הכנסת, אני עומד בחלון, אני רואה אותו עם תפילין ותפילין בסידור. חשבתי, אולי אח שלו הגיע מארצות הברית. אני משפשף, אני רואה אותו עם תפילין, ברוך השם. 30 שנה, ברוך השם, נקלט. ברוך השם, יש כבר תפילין. אחרי יומיים אני פוגש אותו במדרגות, אומר לו, תגיד, אדון דוד, מה קרה? ואתה היית בן תפילין? אומר, כן. ולמה, מה קרה? אומר, כבוד הרב, שלא תדע, אני יש לי כאבי בטן, אני הולך למות. הייתי אצל הרופא, הוא בדק אותי בפנים, לחץ, אומר, תשמע, אם אני ממשש טוב, המצב שלך לא טוב. לך תעשה מהר, חוקנבריום, תעשה משהו, נראה מה יש לך בתוך, או מה מרעיש לך בפנים. אמרתי, רבנה, אם אני הולך למות, שיהיה קרקפת דמנח תפילין, דבר ראשון, קשרתי שיהיה בפנים. אמר רב גלינסקי, עליתי במדרגות, אמרתי, ריבונו של עולם, כולם אוהבים אותך, חסר להם רק כאבי בטן. אין אחד שלא אוהב אותך, כולם אוהבים אותך. רבותיי, ראיתי את הרעיון הזה בכתבי הרבי מסלונים. בלי לספר את כל הסיפור הזה, בכתבי הרבי מסלונים הוא מביא, מה שכתוב במשנה במסכת כלים בפרק י"ז, כל שבים טהור חוץ מכלב הים מפני שהוא בורח ליבשה. אם עשית כלי מדולפין, הכלי הזה טהור. עשית כלי מלוויתן, הכלי טהור. עשית כלי מכלב הים הוא טמא. למה? מפני שבורח ליבשה. הוא בורח ליבשה, לכן, מתי הוא בורח ליבשה? כשהוא מרגיש סכנה. דולפין, אם רואה שהולכים לתפוס אותו, יש ציידים, הולכים לראות פה מה הוא עושה, מכניס תפילה ונכנס לתוך הים יותר עמוק. כלב הים מזהה שהגיעו ציידים, לאיפה הוא הולך?
הוא הולך ליבשה. אמר האדמור מסלונים, אותו דבר כתוב בספר של רבי ללופיאן, יכול להיות שכלב הים הזה בחיים לא יצא מהמים. נולד במים, ימות במים ואף פעם לא יצא. למה? כי הוא אף פעם הוא לא עבר חוויה של סכנה. אבל כשתהיה לו סכנה, מה הוא יעשה? הוא יברח ליבשה. אמר הרבי מסלונים, מה כתוב כאן במשנה? כל בעל חיים נבחן, איפה אתה בטוח בשעת סכנה לשם אתה שייך. זה המבחן. אם כלב הים מרגיש בטוח במקום יבשה, סימן שלשם הוא שייך. הרבי מסלונים אמר את זה על קנטוניסטים, לא ניכנס לסוגיה שהוא דיבר. אנחנו רוצים לקחת את זה לעצמנו. רבותיי, יכול להיות יהודי 60 שנה חי בדיזינגוף. 70 שנה בדיזינגוף. אין לו בית כנסת, אין לו שום דבר. המפגש היחיד שלו עם הרבנות זה רק מתי שהוא מחתן את הילדים שלו וצריך רב. חוץ מזה אין לו שום קשר לרבנות, אם הוא יכול להתפטר מזה, גם מזה היה מתפטר. אין לו קשר עם שום רבנים. אבל ברגע שהוא מגיע לרופא והרופא אומר לו, רבלה, המצב שלך לא טוב, אז מה הוא עושה? הוא הולך לרבי שמעון בר יוחאי, שוחט כבש, מגיע לכותל המערבי, דוחף את הפתק עמוק בין שני אבנים. הוא חושב שמשהו ידחוף את זה יותר עמוק, ככה זה יגיע יותר מהר. תגיד, בשביל מה אתה בא לפה? 70 שנה היית בדיזינגוף. מה אתה בא? מה זאת אומרת, מה אני בא? אני לא מרגיש טוב. אומרנו, אז מה, למה באת לפה? כי בשעת סכנה האדם נבחן למה הוא שייך, אומרת המשנה. כלב הים בורח ליבשה כי הוא בסכנה, סימן שלשם הוא שייך. יהודי יכול להיות בכל מיני מקומות, אבל שעת סכנה הוא המבחן. עכשיו הוא מגיע לבני ברק. צריך ברכה מהגאון רב חיים קניבסקי. עכשיו הוא מגיע. מה אתה בא עכשיו? כאן אני מרגיש, כאן בטוח לי. לכאן אתה שייך. בספר מעיין המועד, במערכות שלי על יום הכיפורים, הוא מביא על זה משל כל כך יפה. הוא כותב, אל תירוני שאני שחחורת ששפתני השמש, אומרים חזל במדרש בשיר השירים. אל תירוני שאני שחחורת, גם אם אתה רואה שאני שחור, זה לא פנימי, זה חיצוני. אם תראה, אם אתה מוריד את השחרירות הזאת בפנים, אני יעקב אבינו. הוא מביא משל כל כך יפה, היה בגן חיות אחד, הוא אומר, זוג של אריות, אריה ולוויה. יום אחד קיבלו שניהם חיידק טורף, ומתו שניהם מכה אחת. זיכרונם לברכה. מתו, זהו, אין אריות. התכנסה הנהלת גת החיות, המחמותיי, בלי אריות, אין גן חיות. כל האטרקציה של הגן חיות זה אריות, אמת. אבל לקנות אריות $500,000. מאיפה יש כסף? אין כסף. צריך למצוא איזה תורם. שיתרום לך כסף לאריות, נו מה עושים בינתיים סגור הגן חיות? אומר לי לגן חיות, יש לי רעיון. אנחנו נעשה מהאריות האלה פוחלצים. נפשית מאמן את האור, נעשה אותם פוחלצים, נשים חומר זה, נעשה אותם פוחלצים. הוא לא תשמע מה פוחלצים. מה אתה חושב, זה בית ספר? עושים פה פוחלצים? אנשים רוצים לראות אשן, אריות, קופצים. אל תדאגו מה אתם חושבים שאני לא יודע. הוא הולך ללשכת הרווחה, לשכת אבטלה, אומר חבר'ה, יש לכם שניים טובים. שאין להם עבודה, ואם כן יש לנו שניים צעירים, אין להם עבודה, תביאו אותם. הוא קורא להם בצד, אומר, חבר'ה, כמה אתם רוצים מזכורת? הוא אומר, אבטלה מקבלים 4,000 שקל. רוצים 10? 10 בחודש. ביד נקי, כן בטח. תשמעו, מתו לנו שני אריות. יש לנו את הפוחלציות שלהם, אתם צריכים להיכנס בפנים, אתם הולכים כל הזמן ככה בתוך הכלוב, מ9 עד 4. זהו, מ9 עד 4 הולכים הלוך חזור, הלוך חזור. 10,000 שקל, אם יש שעות נוספות, חול המועד, תקבלו עוד כסף. יופי. הולכים הלוך חזור בתורו, ללכת לקרוא עיתונים, לאכול במבה, מה שאתם רוצים. אבל ברגע שבאים אנשים ליד הכלוב, נעמדים להסתכל, תזנקו את התורה, תבריחו אותם וזה הכל. שידעו שיש פה פעילות. טוב, בראו. שוגעים את הגן חיות ליומיים, עושים מה שנקרא פרובה, עושים אימונים, מכניסים אותם בתוכו, זה הולך ככה רף אחד לשני, זה ה-ה-ה, זה קופץ, ומצוין, הכל עובד בומבוניירה. יותר טוב מהמקור, עובד בומבוניירה. פותחים את הגן חיות, יש מודעה, אריות חדשים הגיעו מאפריקה, ברוך השם, הבאנו, סייעתא דשמיא, צעירים מלאים כוחות, בראבו. עובדים, רצים, כל אחד שבא, עושה תמונה, קופצים על הרדר, יופי. יום אחד לא שמו לב האריות האלה, שמישהו עומד ליד הגדר. לא שמו לב. אומר האריה ללוויה, מה שעה?
אומר לו 3:30. אה, אומר ברוך השם, עוד חצי שעה הולכים הביתה. פתאום רואים שמישהו שם עושים, מהר עליו, קופצים. הבן אדם רואה את זה, רץ מהר למנהל של הגן חיות, אומר, שקרנים, מנובלים, רמאים, אני הולך להגיש תביעה ייצוגית. אתם גביתם כסף 50 שקל לחיות חדשים, שקר וכזב. זה בני אדם, שקרנים שכמותכם. מנהל הגן חיות, חבר'ה, תירגעו. רוצים דיאט קולה, תשתו משהו, תירגעו. מה אתם בלחץ? מה קרה, אומר? תגיד, אתה עובד עלינו, שילמתי 50 שקל לחיות חדשים, זה לא חיות, זה בני אדם. אומר, למה אתה אומר ככה? מה זה למה? אני עומד לבד ליד זה, אני שומע אחד אומר לשני, מה שעה? אומר לו 3:30, אומר לו עוד חצי שעה הולכים הביתה. זה הריון? הוא אומר, כן. תגיד, הם שואגים? כן. קופצים? כן. קפצו על הזה, אמר, כן. זה הריון שמדברים. נאמר, אבל תגיד, אתה נורמלי. הריון מדברים? איפה הייתה חיה כזאת? אין דבר כזה. אם אריה לא מדבר, מי מדבר לו אריה? כותב הספר מעיין המועד במערכות יום הכיפורים מערכת דבר. אם אתה רואה יהודי שכל השנה בגן חיות, אבל מגיע יום כיפור והוא צועק לקדוש ברוך הוא חטאתי, אביתי, פשעתי, אז זה סימן שהוא לא אריה, זה סימן שהוא בן אדם. כי ביום הזה יחפר עליכם אחת בשנה, נקודת המבחן של היהודי למה הוא שייך, נמצא ביום כיפר, זה נקודת המבחן. לשם הוא בורח כי הוא מרגיש בסכנה. אומרת רבקה ליעקב אבינו, תעשה טובה, קח לי שני גדיי עיזים טובים, טובים לך וטובים לבניך. למה אני צריך לבוא בתחפושת של עשיו לקבל את הברכות? כי בנקודה הזאת, כי ביום כיפור, מגיעים כל אלה עם התחפושת. כל האנשים עם התחפושת מגיעים שלבושים בבגדים של עשיו ונמצאים בתוכו יעקב. כשהוא מריח אותו, מריח יצחק אבינו אומר, הנה, תראה שניים, יוסף משיטה ויקום משרות. האנשים האלה היו מוכנים להיכנס לבית המקדש, להוציא את כל הכלים החוצה. ברגע שעצרו אותו, הוא מוכן שיחתכו אותו לחתיכות. ככה כסף! תהיה נציב מס הכנסה, תעשה לך. עצרו אותו ברגע אחד. הוא מוכן למות על קידוש השם. איך אתה מוכן למות? כי אני המעטפת החיצונית שלי, עשיו. אבל בפנים שלי, אני יעקב אבינו. זה הפנימית שלי. רבותיי, הפנימית של יקום משרות. חמי סוסי דרכבי מרי, תראה את הסוס שלי. הנה, יווני על סוס. אומר לו, אם לעוברי רצונו כך, לעושי רצונו הלכת כמה וכמה. ברגע אחד יורד הבגד של עשיו, ויוצא יעקב אבינו מבפנים. אחת בשנה יחפר עליכם. זהו עם ישראל. אל תראוני שאני שחורת, שזפתני השמש. רבותיי, אני חוזר היום מסיבוב בכל הארץ. בן פורת יוסף, איך אומרים, חבל שאין יום עצמאות 4 פעמים בשנה. בן פורת יוסף. הייתי בכל האזורים פה. בתי כנסת מלאים עד אפס מקום. עד אפס מקום. מאות אנשים. מקום אחד הזמין אותי 2:30 בצהריים. שאלתי אותו אם יש שם מזרונים. אני מגיע, אמרתי שאני אוכל לנוח. מה מזרונים? אמרתי, 2:30 בצהריים? מי נמצא? תבוא, תראה. הגעתי 2:30, הייתי בטוח, שמעתי ציפורים. הייתי בטוח, טעיתי בבתי כנסת. נכנסתי לבית הכנסת 2:30 בצהריים. 300 אנשים יושבים, שומעים דרשה, 300 אנשים. אמרתי, ריבונו של עולם, ומי קמך ישראל גוי אחד בארץ? נתת להם יום אחד חופש, תראה מה שהולך. ריבונו של עולם, אמרתי שם בכניסה לבית הכנסת, תן לנו משיח צדקנו, ריבונו של עולם, אתה רואה? מה שראית היום יהיה כל יום כשיבוא משיח. תן לנו את הימים האלה שנראה את משיח צדקנו במרב ימינו אמן.